וולט דיסני מזמין אתכם למסיבה הגדולה ביותר של השנה. ספר הג'ונגל, סוף סוף למכירה בקלטות וידאו. עם כל הדמויות האהובות. בלו, בגירה, קאר, קולונל האטי והמלך לואי. היצורים הכי מדליקים בג'ונגל עכשיו למכירה בוידאו מדברים בעברית. כן, קלטת עולמית דוברת עברית. המתנה המושלמת לפסח. עכשיו תוכלו לקנות ולהנות שוב ושוב. אל תחמיצו. ספר הג'ונגל, לראשונה בארץ למכירה בוידאו.